שלום, שמי פרופ' שלמה נוי, ואני הולך לדבר היום על כל הנושא של טכנולוגיות חדשות שיעזרו לנו לטפל באוכלוסייה של המבוגרים. כמו שאתם יודעים, העולם הולך ומזכין. אנחנו ניצבים לפני בעיה שהולכת ומתגברת, ו-20 שנה מהיום הבעיה לא בהכרח תהיה תקציבית, לא בהכרח תהיה בעיה של איך לממן את, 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 את הטיפול באיש המבוגר, הבעיה תהיה הרבה יותר פשוטה וקונקרטית. לא יהיה מי שיטפל. לא יהיה מספיק אנשים לטפל. האוכלוסייה מזדקנת בקצב מאוד מאוד גדול, ועד כדי כך שאנחנו מדברים על כך שמעל גיל 65 יהיו בערך 18 עד 20 אחוז מהאוכלוסייה בתוך 20 שנה. זה מצב שאף חברה לא יכולה לעמוד בו מבחינה, מבחינה סוציאלית, מבחינת השלומי העברה, ביטוח לאומי, אבל כמו שאמרתי קודם, מבחינה של אה, מטפלים. אנחנו הצלחנו ברפואה ב-25 שנה האחרונות להאריך את החיים בצורה משמעותית. הצלחנו משום שהראינו שאמצעי מניעה כמו הפסקת עישון, פעילות גופנית, שמירה על משק הגלוקוז, שמירה על לחץ דם, כל הנושאים האלה גרמו לכך שהערכנו את תוחלת החיים באופן משמעותי. אבל, אבל מצד שני, גרמנו לכך שיש הרבה מאוד אנשים שהם חולים בשנים המאוחרות של חייהם, כשהם הרבה יותר מבוגרים. לכן נוצר היום מושג חדש ששמו Successful Aging, או Healthy Aging, שפירושו להזדקן בבריאות. זה הפך יותר חשוב להזדקן בבריאות, משום שאז אתה יכול להיות שותף בטיפול בך. כי אם אתה תהיה בן אדם מאוד חולה, לא תהיה שום מערכת שתוכל לעזור לך. איך אנחנו מתגברים על הפער שבין היעדר מטפלים בעוד איקס שנים, היעדר תקציבים, לבין המספר ההולך וגדל של מבוגרים? פה יש פער שאנחנו כחברה חייבים לחשוב עליה. חלק גדול, חלק ענק מהאפשרות לגשר על הפער הזה, היא באמצעות טכנולוגיות. טכנולוגיות יעזרו לנו להתגבר על הפער הזה, טכנולוגיות יאפשרו לנו לטפל באיש המבוגר בבית, לטפל באיש שמה שאנחנו קוראים היום אסיסטד ליבינג, זאת אומרת שהוא מסוגל לדאוג לחיי היומיום שלו, אבל באופן חלקי. הוא מסוגל לדאוג לעצמו, אבל הוא צריך עזרה. לשם כך יש כל מיני אה, טכנולוגיות שעוזרות, והטכנולוגיות האלה מתחלקות לטכנולוגיות של קהילה וטכנולוגיות של הפרט. ניקח כדוגמה, יש פיילוט של האיחוד האירופאי, בפיזה באיטליה ובעוד עיירה בשוודיה, שבעצם לקחו אנשים שמסוגלים לדאוג לעצמם חלקית, שמו אותם בתוך קהילה של כ-120 איש ביחד, אבל את כל הנושא של מטלות היום-יום, מה שאנחנו קוראים באנגלית Activity of Daily Living ADL, עושים רובוטים. כלומר, האנשים האלה מסוגלים לדאוג לעצמם חלקית, את שאר הדברים דואג לעצמם את שאר הדברים דואג לעצמה, דואגים להם הרובוטים. הם עושים את הקניות, הם עושים את הבישולים, הם עושים את הניקיונות. ובעצם אתה מוריד ככה את העומס ואת הצורך של כל מיני גורמים נוספים לעזור, לכם, לעזור להם. ברור, לכ, ברור לכם שמכאן, מכאן, אנחנו זקוקים לפחות אנשים. זה עוזר לנו להתגבר על פער המטפלים. אבל אלה אנשים... שיכולים לדאוג לעצמם חלקית. עכשיו בואו נעבור רגע לאנשים שמצבם יותר חמור, לאנשים שזקוקים לסיעוד 24 שעות ביממה, שנמצאים בבתי אבות ולא יכולים לדאוג לעצמם לשום פעולה סיעודית. מה אנחנו עושים שם? שם אין לנו מספיק אחיות כבר היום. כבר היום אין לנו מספיק אחיות וכוח עזר בבתי אבות. אז מה אנחנו יכולים לעשות בעתיד? כשמספר החולים הסיעודיים עוד יגדל? ושוב, התשובה היא טכנולוגיות. יש היום טכנולוגיות, למשל, שיודעות לעשות ניטור, מוניטורינג, של האיש במיטה. יודעות לנבא את סכנת הנפילה שלו אם הוא קם מהמיטה, יכולות להזעיק מתחנת האחות את האחות ולגרום לכך שהיא תדע שהוא נופל, או אם הוא חס וחלילה נפל, לבוא מיד לעזרתו. יש למשל דרך זה ניטור של האחיות בבתי האבות. אתה יודע אם האחיות, אם האחות הפכה אותו דרך ה-Device הזה, דרך הכלי הזה, אתה יודע אם האחות הפכה אותו למניעת פצע לחס, או שלא. יש התראות שם שמודיעות על שינויים בלחץ הדם שלו. כלומר, זה בתוך סטאפ של, תחן, של אה, מרכז סיעודי עם תחנת אחות. אבל מה שיותר מעניין אותנו, ומה שאנחנו רוצים יותר, זה להגיע לבית שלו. אנחנו לא רוצים שהוא יגיע לבית האבות. אחד הפתרונות הוא באמת בבית שלו. עכשיו, בבית שלו, קחו דוגמה, איש מבוגר, הוא לבד בביתו, הוא צריך עזרה, אבל הוא לבד. הילדים שלו, כמו תמיד בעולם היום, נמצאים במרחק גדול, וכמו הרבה פעמים במצב הזה, הוא איבד בן או בת זוג. עכשיו הוא לבד. עכשיו אנחנו צריכים לחשוב על devices אחרים לחלוטין, על כלים אחרים לחלוטין, על כלים שיכולים לעשות מוניטורינג שלו, ניטור, גם בנושא של אק"ג ולשלוח את האק"ג, באופן רציף, גם בנושא של רוויון חמצן, שהוא מאוד חשוב באנשים מבוגרים, גם בנושא של דופק, לחץ דם, אנחנו יכולים לנטר אותו בבית ולדעת מתי יש בעיה, באמצעות שיגור כל הדאטה, כל המידע. אל תחנה. עכשיו, אנחנו יכולים יותר מזה. אנחנו יכולים למשל לנטר פעילויות שגרתיות שלו. אתם יודעים למשל, ניקח דוגמה מאוד רווחת, דיכאון. בדיכאון בדרך כלל יש ירידה בתיאבון, אתה יכול למדוד, למשל, באוכלוסיות גדולות של 30 ו-40 ו-50 אלף איש, אתה יכול למדוד אם האיש היה את הזמן השגרתי שלו בחד... במטבח. ואנחנו רואים שבכלי הזה, הרבה פעמים תחילת הדיכאון מתחילה בזה שאתה רואה שחודש, חודשיים, הוא בכלל לא מבלה זמן במטבח. הוא לא מכין לעצמו אוכל, הוא לא בא לשם, הוא לא עושה קניות. אתה רואה את הדאטה הזאת ואתה אומר, זה איש שאני צריך לשים אליו לב. כי הוא חרג מאיזושהי סטייה של התנהגותו השגרתית. הרבה זמן במיטה. אתה יכול גם לנטר את זה. לא יוצא לפעילות חברתית. גם את זה אתה יודע. כלומר, יש לך כל מיני אינדיקטורים שאתה יכול לעבד אותם בדאטה, במידע, ולעשות מה שאנחנו קוראים באנגלית Predictive Analytics. כלומר, אני יכול מהמידע הרב הזה שמצטבר על אותו פרט, והוא אישי, פרסונלייזד לאותו לא איש, אני יכול לנבא מה קורה לו מבחינה התנהגותית, דיכאון כן או לא. אני יכול לנבא שינויים, במצ שינויים במצבו הבריאותי, כאשר כל זה אני עושה ממרחק, כל זה אני עושה תוך צמצום בכוח האדם, תוך יכולת ניטור ותוך השוואה למצבו הקודם. זה מאפשר לנו היום בעצם לטפל באוכלוסיות גדולות מאוד עם מיעוט כוח אדם, כאשר בכל פעם שישנה בעיה, אני יודע לשלוח את האיש המתאים אל אותו איש. יש עוד כל מיני פיתוחים. ביפן למשל פיתחו רובוט שמטפל בך בכ... בשיחות בזמן דיכאון, אבל יש כבר פיתוחים של רובוטים שהם בעצם האיש שאתה מדבר איתו. בדידות, בעיה קשה. אתם יודעים, בדידות זה אחד הגורמים הכי קשים לדיכאון ולמחלות רגילות, מחלות לב ואחרות. יש היום רובוטים, ככל שזה יישמע לכם לא אנושי, שיש בתוכם תוכנה, שבעצם בתוכנה הזאת יש את הפרטים על האיש הספציפי שאליו שייך הרובוט הזה. והאיש הזה, מסוגל, אותו מבוגר בודד, מסוגל לנהל שיחות עם אותו רובוט שהוא בעצם האיש הכי קרוב אליו. הוא יושב אצלו בבית, הוא עונה לו, הוא מסוגל לנהל שיחה שלמה, ולצערנו, זה אחד הפתרונות של בדידות. בעולם החדש, של תנועתיות של הילדים, של ריחוק וכן הלאה. אלה הם רק כמה דוגמאות, יש עוד הרבה מאוד דוגמאות, של היכולת שלנו לעזור לאוכלוסייה המבוגרת, בניבוי ובהקלה על המחסור העצום בכוח אדם. אנחנו יכולים, למשל בצילומי רנטגן, להשתמש בזה ללא, ללא פענוח, אלא רק מזה שרובוט ידע אם יש שינוי בתבניות. אנחנו יכולים היום לשלוח אנשים לעשות סקרינינג, לעשות סקר של אנשים מבוגרים עם לחץ תוכני מוגבר שהיום אין להם נגישות, עם מכשיר מרחוק שמודד אם יש להם לחץ תוכני מוגבר, ולזהות את אותם שצריכים להישלח. כלומר, יש לנו מגוון שלם ברמת הקהילה, ברמת הטכנולוגיות של בתי החולים, ברמת הטכנולוגיה של הפרט בביתו, שיעזרו לנו להתמודד עם המשבר. בצורה מיטבית. תודה רבה לכם.